ברצלונה נגד ריאל. אתה שם אותם, אתה חושב שאתה שוחה עכשיו בים, עם תמנונים וקרישים. אתה שם אותם, אתה חושב שאתה עכשיו נלחם בצבא. איך זה נקרא? VR, איזה שם. מציאות מדומה. מציאות מדומה. עכשיו, אתה יודע, זה לא מוצא חן בעיניי בכלל, אתה יודע למה? אנשים ירצו, אם עד עכשיו יש את כל הפיתויים והדמיונות והצבעים והרעש וה-ABCDFG, מה יהיה שיהיה לאנשים את זה בבית? כל הראש שלהם יהיה מונח רק, היצר הניצח 100%, כאילו, רוצים לחיות דמיון. לא רוצים לחיות מציאות, והקדוש ברוך הוא לא אפשרי, הוא מחויב המציאות. איפה האיזון באמת? לא יהיה איזון. כשאתה נחשף, אתה חושק, חומד ורוצה, הבנת? מי חשב שדבר, אתה לוקח דבר, אתה עכשיו כהן, אתה שם אותו, מבסוט, בעין הפל, פנן. אתה נמצא עכשיו באיזה מקום אחר בעולם, אתה נוגע, אתה מרגיש, אתה חווה, והכל זה מוחי. אומר אלוקים, לא, למה אתה מניח תפילין? אני רוצה שתשעבד את זה ואת זה אליי. עכשיו, מה קורה ברבן איש חי? ברגע שזה וזה לא משועבד, זה לא עוזר כל הפעילויות האלה שאנחנו עושים. אם זה וזה לא בידיים של האדם, שזה רק על ידי הכללים והכלים שקיבלנו. האדם יהפוך להיות בהמה חיה ועוף. הוא יתפזר לגמרי. הנה, אנחנו רואים את זה מוחשי. בן אדם יש לו, יושב בבית, עוד לא יום למשקפיים האלה. הוא יושב בבית, שומע שקט מוחלט. אתה מתקתק, פותח את הדלת, הבנים בבית, הבנות בבית, אפילו חמותו אצלו. וחמיב אצלו, כולם בבית. וכולם, מה, בתענית שתיקה? לא, כולם לומדים בהתמדה. כולם עסוקים בכל מה שלא קשור אליהם. מי לכלך על מי, מי הרג את מי, מה קרה פה. ואין להם רגע אחד. איזה כף זכות, איזה כף זכות. הדבר האחרון שעושים עם המכשיר הזה זה לומדים. לא, לפי התנועות זה היה פרוט נינג'ה. למה? אני ראיתי פרוט נינג'ה. כולם את הבן שלך רב פעלים. בסדר. מה הכי מפחיד בו? תוך כדי שלומדים תורה, מה קורה לפני ואחרי שלומדים תורה? לפעמים זה גם תוך כדי. המהות, הרעיון הוא, ואני, קרבת אלוהים לי טוב, לא בכאילו. באמת. על מה רציתי לדבר היום? יש גמרא, פסחים, ק"ג עמוד ב', תנו רבנן. אומרת הגמרא, 3 חייהם אינם חיים. הרתחנים, הרחמנים והניני הדעת. הסבר. מה זה רתחני? כל דבר מכעיס אותו. דלוק. כל דבר מראה, שמיעה, מחשבה, לא נראה לו, לא נשמע לו, פותח חזית. השני, מה זה רחמן? הילד נפל, נשרץ במרפק, בברך, יורד לו דם. הילד כבר קם, ממשיך לשחק, עולה על הסל, משתולל. והוא וואי, שלא יזדהם לו, שלא לדלקת, בוא נחבוש אותו. והשלישי, אם אתה עושה אפצ'י ואתה בעזרת השם, הוא שומע אותך עושה אפצ'י, אתה יודע מה קורה לו? הוא לוקח משף, הוא עוצר את הנשימה, הוא בורח החוצה, כל היום קרמים, יש לו 6 סוגי ממחטות, הוא בא לשבת, הוא מחטא את הכיסא. זה אני נדע. אם הוא עכשיו בא לקרוא, אם הוא עכשיו... לא, הזכרתי עכשיו, קבוע, יש איזה מישהי בסופר, כל פעם אני רואה אותה. איך אני מזהה אותה? כל הזמן יש לה מסכה, נגיד, שחורה על הפרצוף. עכשיו, הקורונה עברה כבר 2 אחרי הקודם. הקורונה לא עברה. אי אפשר שלא לזהות אותה. היא נכנסה לסל התרופות, לסל המחלות. זה נהיה ויראלי. בלי לשון הרע בראש, לא מצליח. מה יש לה זאתי, אני אומר לעצמי? מה יש לה? עברו 2 מהקורונה, ריבונו של עולם. עכשיו, בן אדם קם בבוקר, כל יותר ידיים, הוא מחטא את הידיים. הוא גוזר ציפורניים עד הגרון. הבנת? הוא מתקלח בבוקר בצהריים, איך שהוא מזהיר אז למקלחת. ראיתי איך קוראים להם, עכשיו אני יודע. הוא שם ספריצים, דורדורנט, ג'לים, עניינים. עכשיו, יש לו, במקרר, חצי מקרר, רק סוגי תרופות יש לו בבית. ויטמינים, כי הוא רוצה להיות בריא. הוא רוצה להיות בריא. אז מה, אבל השאלה שואל המהרש"א, אני לא מבין. תגיד לי, להיות נקי, או לכעוס כדי לחנך, ולדגל ולהיות מצביא ולהנהיג, או לרחם על הבריות, אלה מידות נפלאות. אומר המהרש"א, תראה מה הרשב"ם כותב במקום, אין רש"י בפסחים שמה זה רבנו שלמה, רבנו שמואל בן מאיר, זה נכדו, הוא המשיך אותו, זוכרים שאמרתי לכם. ובתרא ל"ח ב' שמה הוא כותב, כאן נפטר, סבי ראשי, אני ממשיך את דרכו. ובפסחים גם כן, שם פרק 10, זה הרשב"ם מפרש אותו. והרש"י ששמה, זה ריבבן תלמידו המובהק של רש"י, שהוא כתב בשם רש"י את הפירוש, שמה זה לא רש"י.
הם ניסו להתאים את עצמם לפירושו של רש"י. שם הרשב"ם מסביר, פה מדובר, למה אתה אומר שחיים אינם חיים? אלה מידות נפלאות, כמו שאמר שם. הוא אומר, סתכל מה הרשב"ם כותב. הרשב"ם כותב, כיוון שהוא מקפיד יותר מדי בצורה קיצונית, אין לו מנוחה. חייו אינם חיים. אין לו נחת, אין לו רוגע. לא יכול להיות לו שלווה. העני מפחד ממחלות וקשקושים. הכעסן לא מניח את דעתו כלום. הוא רוצה שהדברים יתנהלו בדיוק כמו שהוא חושב, אם לא, אז נפל עליו אטום באותה שעה. והרחמן, אין גבולות לרחמים שלו, זה כבר מאבד פרופורציה. מה זה שלושתם? הוא הופך להיות רתחן, רחמן, עני דעת, חייהם אינם חיים. רחמנים כמו אלה שמרחמים על עזה. זה מי שמרחם על אכזריים, סופו להתאכזר על רחמנים. יותר גרועים. עכשיו. זה מרחם וסובל, הוא סובל, הם מרחמים ואחרים סובלים. בגללם. בינתיים, בשביעי לאוקטובר זה הוכח שגם החבר'ה שלהם, החברים שלהם, גם כן, הם היו בין היתר, הקו הראשון שסבר גם. אז זה כבר תוצאות. זה תוצאה כי זה מה שהם התנהגו. תפיסת כהן של תפיסת חיים ואידיאולוגיה שקרית. סדר עדיפויות עקום, זה תוצאות. ואז הגמרא אומרת דבר מאוד מוזר. אומרת הגמרא שרב יוסף אומר, תדע לך, שלושת הדברים האלה, יש אותם בי. כולו יתנאו בי. שלושת הדברים האלה, הם מצויים אצלי. אומר מרן החידה, בספרו פתח עיניים, מרן החידה כתב 72 ספרים. בספר שלו. איך? לא, הוא העיד על עצמו, לא. הוא העיד על עצמו ששלושת הדברים הגרועים האלה, הוא העיד על עצמו, הם טבועים בי. אני רתחן בצורה קיצונית. אני רחמן בצורה קיצונית, ואני עני דעת בצורה קיצונית. וחבר'ה, אתם יודעים שרב יוסף, האמורה מהתלמוד, הוא היה סגי נאור. שהגמרא בנדרים אומרת שמי חשוב כמת? לא רק מצורע ומי שאין לו בנים. גם מי שהוא עיוור, הוא חשוב כמת. אומר מרן החידה, תראה מה הוא אומר. אני כעסן בצורה קיצונית. אני רחמן בצורה קיצונית. אני עני דעת בצורה קיצונית, ובלי קשר לשלושת אלה, אני סגי נאור, ואני חשוב כמת. שואל מרן החידה, למה הוא אומר לנו את זה? להגיד שקל וחומר שחייו אינם חיים? שהוא סובל איסורי תופת? איזה מוזר. חכם, זה אחד מהחכמים החשובים בתלמוד, רב יוסף. אתם יודעים שהוא כתב, הוא גם כתב תרגום על מגילת אסתר. תרגום שני מיוחס לרב יוסף, האמורה. שהוא היה סגי נאור, הרבה הלכות יש לנו ממנו. הוא זה שחלה ושכח את תלמודו, ותלמידיו היו אומרים לו, אתה לימדתנו שא' ב' ג', אתה לימדתנו שד' ה' ו'. תחשבו מה הוא עבר. והוא בא ומתרונן ואומר, חבר'ה, אני כזה וכזה, בלי קשר לזה שאני לא רואה. למה הוא אמר את זה? אומר מרן החידה, תקשיבו טוב. אומר מרן החידה, נכון, שיש לי מידות רעות, והם מההולדה אצלי. אבל יש בי גם כוח לשנות את הטבע שנולדתי איתו. אני יכול להפוך להיות בן אדם טוב. אפילו שמוטלים עליי כאלה קשיים, אפילו שאני לא רואה, ואפילו שיש בי את הטבע לכעוס, ויש בי את החששות המיותרות של הניקיון, ויש בי את העניין של הרחמנות המפוזרת והקיצונית. וזה מפריע לי, זה לא נתן לי לקחת את מנוחת חיי. אני לא רואה, כעסן, רחמן, ואני מפוזר בזה, עבדתי על עצמי חזק, והבאתי את עצמי למצב שאני בן אדם תקין, שאני בן אדם טוב, אני כן תוכן של מידות טובות, כל אחד יכול. שבת עצמו. זה מה שהוא רצה ללמד אותנו, שיש לכל אחד מאיתנו חסרונות, נכון כהן? וצריך לעבוד ולשפץ ולתקן אותם, כל אחד עד היכן שידו מגעת. שאלת השאלות, תוספות במקום שואלים שאלה פצצה. תאמרו כזה. תוספות במקום אומרים, חסר לנו עוד 3 פרמטרים. אתה אומר לי, תנו רבנן, 3 חיים אינם חיים. הרחמנים, הרתחנים ועניני הדעת. למה אתה לא מונה גם את מה שהברייתא במסכת ביצה, בדף ל"ב עמוד א' אומרת? שיש עוד 3 שחייהם אינם חיים. מי שאשתו מושלת בו. מי שאשתו מושלת בו. מי שיסורים מושלים. אמרת את זה הפוך, בוא נעשה לפי הסדר. הלשון של הברייתא שמה. מעניין אותי שדווקא את זה אתה זוכר. הוא לא נראה אחד שסובל מאשתו מחילה. שימו לב טוב. שימו לב טוב. הסדר הוא כזה. הראשון,
הראשון, המצפה לשולחן חברו. השני, מי שאשתו מושלת, עליו, לא בו. תכף אני אסביר למה אני מדקדק, כתוב בגמרא עליו, לא בו. והדבר השלישי, זה מי שאיסורים מושלים בגופו. הסבר. מה זאת אומרת המצפה לשולחן חברו? המסכן הזה, עוקב אחרי השכן שלו כל היום. הוא רואה שהוא הזמין פיצה? רגע אחרי שהשליח יצא ממנו? סליחה, אתם באמצע ארוחת ערב, פיצה? איזה ריח טוב. אני אבוא אחר כך, בוא תאכל. מעניינות אתה תגיד לו את זה. טוב, אם אתה מתעקש, הוא כבר ניגש ליטול ידיים. כן? פתאום הוא רואה את העשן יוצא לך מהאש. זכה אותך, הוא נותן ידיים. הוא בא אליך. אם יש לו אחי 7-30 לילדים. זה נגע אותך, כולם עושים המון צנטילת ידיים, וזה הכנסת אורחים. אבל אין לך. אני אהיה מתחק קודמים. כל מי שידפוק לך את זה, היית רוצה באותו רגע, באותה שעה עם הילדים, ויש שהוא יבוא? אני לא מזמין אותו. אני בניגוד אליך לא אומר לו בוא כנס. מצפה לשולחן חברו. המצפה לשולחן חברו זה מקצוע. תשמע, הוא רואה שהעשן עולה מהגינה שלך, הוא בדיוק בא אליך, כבר התחלת לעשות על האש? באתי לשאול אותך אם יש לך בצל, בדיוק נגמר לי, רציתי לנקות את המנגל. לא נעים לו, בוא תצטרף, אני הולך לקרוא לאשתי ולילדים. וכן על זה הדרך. זה נקרא מצפה לשולחן חברו. מה, אתם הולכים לקניות? השתבח שמולד. באמת, אתה שומע, בדיוק נתקע לי הרכב. בוא תצטרף. וכשהוא מגיע לשם, אתה יכול לחכות לי, יש לי עוד כמה דברים. ואז אתה קולט שאתה מסנדל אותך כל הזמן. תגיד תודה שלא נותן לך את הרשימה ונשאר בבית. הוא מסנדל אותך כל הזמן. הוא חייו אינם חיים. אתה יודע למה? הוא הגיע למצב של עזות פנים, אין לו בעיה לבוא עליך בכל הדלתות, בכל החלונות. אבל מה קורה למי שמארח אותו בעל כורחו ושלא בטובתו? גם חייב לו. בז לו בליבו. הוא סולד ממנו. הבריות מתרחקות מאחד שכזה. הכהן. לא נעים בכם. הוא מעיק ומציק. הוא לא רצוי. אתה יודע להגיע למצב שאתה לא רצוי? אין דבר יותר. אתה יודע ביום שיפול לו הסימון שהוא לא רצוי? וזה כן יפריע לו? הוא ירצה רק דבר אחד. שהאדמה תקבור אותו בלי קברן. השני זה מי שאשתו מושלת לא בו. עליו. אתם יודעים מה ההבדל בין עליו לבו? אם אני אגלה לכם, אז זה לא תהיה קושייה, אני רוצה שישאר בסוד. אז רגע, מה זה מי שאשתו? עליו זה להכריח אותו דברים שהוא לא רוצה, אבל הוא עושה את זה בעל כורחו, אבל למשול בו זה כאילו, הוא מרגיש שמה שהיא רוצה זה מה שהוא רוצה, למרות שזה לא באמת בתוך מה שהוא רוצה. תזכיר לי איך קוראים לך? אביחי, אתה חושב שיש לו שכל? תנו לו מחיאות כפיים, יש לו שכל. הבאת לו את הבול. זה בדיוק הרעיון. בו, הוא מביא את זה לעצמו. עליו, הוא לא שולט במצב. הוא חושש, הוא פוחד, הוא כנוע. זה נקרא מושלת עליו. אין לו דעה בכלל. בו, מה זה מושלת בו? הוא יכול לעזור את זה. הוא מאפשר את זה. אז היא שולטת בו, כי הוא מאפשר את זה. זה הבחנה חדה, אביחי. שימו לב טוב. הדבר השלישי, מי שאיסורים מושלים בגופו, הוא רוצה לקום בבוקר, הוא חולה FMF. מתנפחות לו כפות רגליים, הברכיים. הוא נתקע בשירותים לפחות שעתיים כל יום. הוא כל הזמן מפספס תפילה. עובר זמן קריאת שמע, הוא לא יכול להניח תפילין. איזה צער זה. טוב, זה בן אדם שומר תורה מצוות. לא שומר תורה ומצוות. זה מהו? זה אחד שכן רוצה לשמור תורה. לא, זה נקרא, זה סתם דוגמה. זה נקרא מחלה FMF. לא, איך הוא נקרא? איך הוא נקרא? איסורים מושלים בגופו. איסורים מושלים בגופו. יש לו, תחשוב, הבן אדם יש לו בעיית מעיים, תמידית. היה לי איזה שבוע, זה באמת... תחשוב שבן לא את המחלה. בן אדם שחווה... שבוע שלא יכול... בן אדם שחווה קלקול קבע, איזה הרגשה זאת? איזה הרגשה רע, אוי ואבוי. אכל משהו שלא ישב לו טוב בקבע. הרגע של ההקאה. תחשוב אחד שכל דבר קטן, יש דחיפה, כל דבר קטן הוא מקיא. כל מה שהוא אוכל הוא מקיא. איזה חיים אלה? אז חייו אינם חיים. מי שאיסורים מושלים בגופו, תחשוב. אדם שחי בטראומה, בחרדות, בפחדים, אין לו חיים. בין מחלת נפש, בין מחלת גוף. אז שואלים תוספות בפסחים ק"ג עמוד ב', למה הגמרא כאן לא מנתה גם את שלושת אלה? מי תן לי? נו אביחי. כהן, שמעת את השאלה עוד הפעם. אתה מנית לי, מי החיים שלו לא חיים? רתחן, רחמן אני דעת. שואלים תוספות. הברייתא מפורשת בביצה ל"ב עמוד א'. לא בידיים. מי שאיסורים מושלים בגופו, אשתו מושלת עליו, מצפה לשולחן חברו. אני לא מבין, למה לא מנית את זה גם?
גם חייו אינם חיים. כי הראשון, כי פה אתה יכול לכבוש את זה. בפסחים? התכונות של הבן אדם, כמו שיכול לעבוד על זה בעצמו, אין שום פה זה דבר מולד, פה קיבלת. אין שום גורם חיצוני שמשפיע לו על העבודה הזאת. יש לך שם אחד? יש לך שם אחד או שתיים? שתיים. מה שם השני? שלמה. עכשיו הבנתי הכל. זה התירוץ של התוספות! זה התירוץ של התוספות! זה גם הוא אשר כיוון לזה. יש, זה, הוא נולד עם זה! רתחם, רחמן, אני דעת. פה במקרה הזה, זה חיצוני. הוא בחר להתחתן איתה. הוא בחר ליפול על השכנים. הוא מצפה לשולחן חברו, כן? הוא עשה עבירות. והגמרא אומרת בשבת נ"ה עמוד א' שורה אחרונה, אמר רב אשי, אין איסורין ללא עוון. אז זה דברים חיצוניים, כהן, שהוא הביא אותם עליו. אתה מסכים עם הדברים? לא. מביא את זה על עצמו. חד משמעית, לא משתמע לשתי פנים. זה התירוץ, יפה, אביחי או שלמה? שתיהם ביחד, שתי תירוצים. חזק וברוך, יפה מאוד, חזק. אז מסקנת הדברים, שצריך לעבוד על המידות, לכן אנחנו לומדים ביחד אורחות צדיקים. אז בואו עכשיו אנחנו נפתח את שער העזות. מה עם אנשים הילדים שלהם עזות? השער העזות איזה שער? זה שער הרביעי, זה עמוד ל"ט. הרב, מה עם אלה שהילדים שלהם חולים, והילדים שלהם, הם גם אומרים שזה לא חיים מה שהם חיים. נכון. יותר גרוע מהילדים ההורים אומרים את זה. אתה יודע למה? חובת הלבבות כותב שהאבא סובל יותר מהבן, כי זה הבן שלו. הבנת? הוא מוכן לעשות הכל לעזור לו, אבל הוא לא יכול לעזור לו, כי הוא חולה. יש עכשיו, אתה יודע, הבית מדרש שלנו נמצא לבית חולים. יש לנו מקרה, בעזרת השם, בזכות השיעור, יהיה בשורות טובות, יהיה רפואה שלמה לכל הפצועים, ובכללם ובתוכם, אסתר חיה בת מזל, שזאת היא בחורה בת 30, יש לה תינוקת בת כמה חודשים, היא צעירה, והיא מורדמת ומונשמת, ותקף אותה חיידק הטורף. ואנחנו מאחלים לה, מכל הלב, בזכות התורה הקדושה, בזכות כל הצדיקים שהזכרנו את השמות שלהם עכשיו בשיעור, בזכות ההקשבה שלכם והרצון שלכם ללמוד תורה, אני אבשר אתכם בעזרת השם שבוע הבא שניפגש, שהיא התרפאה. אמן. בעזרת השם יתברך ובישועתו. זה גם הצלחת הבן שלי, יש לו הצלחת הילד בעזרת השם. רפאל אילי. מרסל רחל. לפרד מתנאל בן נינה. מתנאל בן נינה. מתנאל, מחילה בן? בן נינה. נינה, מה קרה לנו עוד פעם? מתנאל בן נינה, שמשלח לו רפואה וחיים. רפואת הילד רפאל בן גלית. בן גלית. עילי בן דורי. עילי בן דורי. תוך כל חולי עמנו, אין לה רפא להם. מיכה להם, מושיע להם. זכות רבנו הרמב"ם. תן לי רצון ולומר אמן. אמן. בואו נראה, אנחנו בשער העזות, זה עמוד ל"ט. מה הולך עם העזות? מישהו חוסר ספר? נריה, אבל הוא... איפה נריה? יצא רגע יחזור. שער העזות. הוא שער לא ארוך, וטוב שכך. העזות היא מידה גרועה ברוב פעולותיה. והיא היפוך ממידת הבושה. כי הביישן מעביר על מידותיו, וחומל, וסולח ומוחל. אבל מי שהוא עז פנים, לא יתבייש מפני איש, אך עומד בעזות עם כל אדם, ועושה כל מעשה רע. ולא יתבייש, אך מתחזק ברעתו, ומתקשה בעבירה. ועל זה נאמר בירמיה פרק ה' פסוק ג', חזקו פניהם מסלע מענו לשוב. גם יחזקאל הנביא אומר, פרק ב' פסוק ד', והבנים כשפנים וחזקי לב. וכל המעלות הטובות הנאמרות על הבושה, שמרחם ישמור יציל ויושיע, הם הפך בעזות. וכאשר מתגבר האדם במידה הזאת, תראו איזה מילים, נבזהו מאוד בעיני בני אדם. איך? בכל מידה יש. כרגע זה הצד השלילי. רבי יהודה בן תימן. תכף. בול אתה מביא אותה. תכף אני אגע בזה. וכאשר מתגבר האדם במידה הזאת, נבזהו מאוד בעיני בני אדם. ואפילו הוא חכם. והרבה רעות נגררות אחר הזאת. שהוא מעז פנים עם בני אדם, לא ימלט מן המחלוקת, והשנאה, והקנאה. ומי שהוא מעז פנים, הוא מכחיש ייחודו,
ולא יישא פני גדול. ופני זקן לא יכול, אין לו כבוד לאף אחד, לשום דבר. וכל העבירות שבתורה הן קלות בעיניו לעבור עליהן. הכל לפי רוב העזות שבו, ועליו נאמר, אז פנים לגיהנום. מה שכהן רצה להגיד, המשנה באבות פרק ה' משנה כ' אומרת, יהודה בן תימה אומר, ואז כאן אומר. הבית יוסף פותח ההלכה הראשונה ביהדות. בסימן א', הוא מביא, הטור מביא את המשנה הזאת, מצטט אותה, ואז הבית יוסף עם הטור ביחד מפורר לנו כל מידה. לא דיברנו, עכשיו נדבר. אז המשנה אומרת שמה, יהודה בן תימה אומר, ואז כאן אומר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור קרעי לעשות רצון אביך שבשמיים. אומר הבית יוסף, הלו, מה הולך פה? יש לנו פה עוף טמא, חיות טמאות, מהם אתה רוצה ללמד אותי מוסר ודרך ארץ ויראת שמיים? כן! איך ייתכן הדבר? תכף אני אגע בזה. מה זה אז כאן אומר? זה כלל גדול בעבודת הבורא יתברך. לא להתבייש ממי שמלעיג עליך וצוחק עליך. מה קרה? מישהו מת? למה אתה שואל אותי? כי שמת כיפה. למה לא התגלחת? מישהו מת? למה אתה שואל אותי? לא התגלחת. הנה, עם איזה רב דיברת? זהו, שיגעו אותך, הנה הוא מדבר עם התפוח, לפני שהוא אוכל הוא מדבר, הנה הוא מדבר לכוס, הנה הוא התחיל לגעת במשקוף, הנה הוא התחיל לשים ידיים על העיניים, הנה הוא מתנדנד, שיגעו לי אותו, עכשיו הוא לא יבוא איתי לפאב, הוא לא יתחיל עם בחורות, הוא לא יבוא לשתות איתנו אלכוהול, הנה עכשיו הוא יהיה מסכן, הלך עליו, חרם, מסכן, איזה פרייר, קברו אותו והוא חי. אל תתבייש מהם. אל תתבייש מפני המלעיגים. אז טוב, בוא נגיד כזה דבר, בוא נקום עליהם, בוא נמחה בהם. אומר הבית יוסף, תעצור. אז כאן אומר, רק בלב. למה בלב? אני לא רוצה שתתנהג בעזות. אני רוצה שתתגבר במידת העזות בלבך. יש הרבה אנשים שטוענים, עזות היא קדושה. אז אתה יודע מה הם עושים? יורקים על נשים לא צנועות. זורקים אבנים על מכוניות שנוסעות בשבת. מקללים ומאחלים רע לאחינו בית ישראל, שפחות שומרים תורה ומצוותו בכלל לא. חבר'ה, אלה עוד לא חזרו בתשובה. אומר מרן הבית יוסף, הם קנו קניין בנפשם להתנהג בעזות, שלא בעבודת הקדוש ברוך הוא. בכף החיים והמשנה ברורה מביאים את זה על ההתחלה. והם אומרים לך, יישמר לך וייזהר לך. העזות זה רק בלב. פעם החברים הלכו טיול לאילת, לפני למעלה מ-25 שנה, ואחד מהחברים היה נעלם כל בוקר. יום אחד אמרנו, חייבים לחפש אותו. תפילין. הוא היה מתחבא בין השיחים שם ליד הים, ומניח תפילין והתבייש. אמרו לו חברים שלו, אתה לא מתבייש? מה אתה מתבייש? תתבייש לך! תן לנו גם להניח! הוא אחז שהם ילעגו לו ויצחקו עליו, הוא התבייש, הוא התחבא. אבל אם הוא היה רק עושה את המעשה לידם, הוא היה מעורר בהם את הניצוץ האלוהי, את הניצוץ היהודי. לא להתבייש. דוד המלך העיד על עצמו, ואדבר ועדותיך נגד מלכים, ולא יבוש. מה היו אומרים לו? אתה נרדף. מה הקופסאות השחורות האלה ביד ובראש? מה הספרים האלה שאתה קורא כל היום? הלא יראתך כסילתך. צחקו עליו. ואדבר בעדותיך נגד מלכים, ראו אותי מלכי עולם. ואני לא מתבייש, אפילו שמלעיגים עליי וצוחקים עליי. עכשיו, מה העניין של קל כנשר, רץ כצבי, גיבור קרעי? תהיו מרוכזים. זה גם קשור להן. שימו לב טוב. קל כנשר זה כנגד העיניים. שכמו שהנשר עולה גבוה והוא רואה בקלות למרחוק, כך עיני האדם בקלות קולטות דברים שלא צריך. אז תהיה קל כמו נשר, להעצים אותם מראות ברע. רץ כצבי, שרגליך לטוב ירוצו, רוץ למצוות. תעשה חסדים. רוץ לשיעורים. גיבור קרעי, אל תמשוך במיטה. תתגבר קרעי להשכים בבוקר. איך מרן כתב בסימן א' סעיף א', התגבר קרעי לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. בטור כתוב, אל תגיד, קר בחוץ. חם עוד לא סברתי משנת יד שנרדמתי מהחום. תחוף את היצר. אל תקשיב להצעת יצרה. תחוף את לבך להשתעבד לבורך. עכשיו שימו לב טוב. הסדר הוא ככה. קל כנשר, אחד.
רץ כצבי רגליים, 3. גיבור כארי 2, זה לב. זה היה אמור להיות... עיניים רואות, הלב חומד. עיניים רואות, הלב חומד, וכלי המעשה גומרים. בתלמוד הירושלמי מסכת ברכות, פרק א' הלכה היא כתוב, שהרב לוי בר סיסי אומר, העיניים הם הסרסורים של העבירה. העיניים מראות ללב, הלב חומד, ואז הרגליים רצות לעשות עבירה. ומה שדיברנו סוגיה שעברה, ולא תטור אחרי לבבכם אחרי עיניכם, איך רש"י מסביר, העיניים הראו ללב, החמד, והרגליים רצו לעשות עבירה. במשנה כתוב 1, 3, 2. למה דילגת על הלב? הסדר הוא לא טוב. וזה משנה מפורשת. אבל בגמרא כתוב, ולעולם הגמרא לא תחלוק על המשנה, הגמרא רק מבארת את המשנה. איך יכול להיות שבגמרא כתוב 1, 2, 3? במדרש רבה, בפרשת שלח לך, ובמדבר הבא, פרשה י"ז, פסקה ז' כתוב, העיניים רואות, הלב חומד, הרגליים רצות לעשות עבירה. לא יכול להיות בחיים שתלמוד ירושלמי, זה גמרא, במדרש רבה יחלקו על משנה מפורשת. המשנה אומרת 1, 3, 2. איך במדרש כתוב 1, 2, 3? ויותר קשה אומר הבית יוסף, דוד המלך זה פסוקים. המשנה לא יכולה לחלוק על פסוק. כל שקט שהגמרא לא יכולה לחלוק על פסוק. איך יכול להיות שדוד המלך במזמור ק"ט אומר, אדריכני בנתי מצוותיך, 3 כנגד הרגליים, נריה. את ליבי אל עדבותיך, 2. 1, העבר עיניים מראות בשווא, לא מסתדר. במשנה כתוב עיניים, רגליים, לב, 1, 3, 2. בגמרא ובמדרש כתוב 1, 2, 3, עיניים, לב, רגליים. ודוד המלך שזה פסוקים שקדמו למשנה ולגמרא. פשוט עושה היפוך של התהליך. אתה בא ואומר לי 3, 2, 1? אביחי שלמה? אושר? יכול להיות גם זה וגם זה יכול להיות. גם וגם? אתה פשוט פה בן אדם רואה חוטא. ברגע שאתה הולך למקום שהוא לא על העבירה, הלב שלך מתאהב בזה, ואז העיניים שלך מחפשות רק את זה בסוף. יכול להיות שהלב חומד בלי לראות גם. מה, ברוורס? כן. זאת אומרת, בהתחלה, נגיד העיניים שלך ראו משהו של עבירה, הלב רוצה את זה, ואתה הולך לעשות עבירה. זה 1, 2, 3. זה 1, 2, 3. בהיפוך זה בעצם, אתה אומר, הולך לבית אני מדרש. כל הזמן הולך לבית מדרש, הלב שלי מתחבר למקום, ובסוף גם העיניים שלי מחפשות את התורה גם בהמשך. ואז בעצם זה חוזר לתהליך חופר של 1, 2, 3. אולי יכול להיות מציאות שבן אדם עכשיו עשה את העבירה, הוא ראה אותה בהתחלה, לפני זה הוא לא היה יודע, נכון? נכון. יפה, אחרי שהוא ראה את זה, עשה, העיניים רואות הלב חומד כלי המעשה גומרים, עברה תקופה, הלב פתאום חומד, בלי לראות כלום, הלב מתחיל לפמפם לו. למה? כי מה קורה בעצם? הוא נזכר, פתאום באיזה עבירה, אז הוא אומר... זה תלוי באיזה מצב אני נמצא? יכול להיות, כן, כי יכול להיות גם ככה ויכול להיות גם ככה. אוקיי. זה סתירה, ככה נראה לי. מה אומר יוסיאל? אני חושב ש3 זה גורם של מישהו אחר, שחבר גורם לך לבוא. אתה מסכים שהסדר הוא 1, 2, 3? כן. אז איך המשנה אומרת 1, 3, 2? 1, ואיך דוד המלך אומר 3, 2, 1? דוד המלך 3, 2, 1, אמרתי אולי כי חבר גרם לו עכשיו לבוא לאיזה מקום רע, או מקום לא יודע. הוא כבר עשה את זה. מה, הוא לא יודע שהוא הולך לשם? מה, הוא לא יודע שהוא הולך למקום של יודע. הציבור? אז זה לא קשור לחבר. חבר... כולם אחד, קרא עצמותי דומנה. הכל אותו מצב? אתה רואה שזה לא. מה אומר אולי כהן? מה שדוד אומר... כהן חושב. 3, מתבונן 2, בדברים. 1. נריה? אולי מה שדוד המלך אומר 3, 2, 1 זה כאילו... מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. מה, כאילו הוא עושה עבירות וכאלה, הוא רק מתפלל על לא, הדברים? דבר תורה נגיד, דברים טובים. אני לא בא לשאול, אבל אני הולך עכשיו, נראה מה... יש כיבוד, מבסוט. ואז אני מתחבר, הלב מתחבר. אתם רואים אחרונים. איך זה מסתדר אבל למה שאמר? רגע, בוא נחזור ביחד על הקושייה. המשנה חייבת לפסוקים, וכל שכן הגמרא. הגמרא חייבת למשנה, אבל הגענו למצב שהמשנה אומרת 1, 3, 2. הגמרא אומרת 1, 2, 3, ופסוקים אומרים 3, 2, 1, איך יכול להיות? כאילו איך זה מתיישב. כן, זה השאלה שלנו. מה זה, 3 מקרים שונים? 3 בני אדם שונים? חייב להיות שזה אולי שונה. אביחי יתחיל טוב, אבל שלמה מחזיר אותו אחורה אחר כך. התחלת טוב בחשיבה. מה זה המקרה האחרון? לא, אבל זה בדיוק מה ש... נראה לי שנראה דוחף לשם. תגיד לי אם לזה אתה מתכוון. יש 3 מציאות. יש מציאות שבן אדם עוד לא חטא. אז אם הוא לא יראה, הוא לא יחמוד. ואז הוא לא ילך לעשות עבירה. וזוהי דרכו של היצר, 1, 2, 3. יפה. עכשיו, והיה ונחשפת עם העיניים.
אז אני בא ואומר לך, תקשיב. כבר את 2 איבדנו. אם 1 רעה, 2 חומד. אז 1 3. כי אם 1 אין, בטוח ש2 אין. אז רגליים רוצו מהר למצווה, לפני שהלב ייקח אתכם לעשות עבירה. כן. ו3, זה כבר הבן אדם רעה, חמד, והלך עשה. אז דוד המלך אומר לו, תשמע, אם לא הקשבת ל1, וכבר אין את 2, ואנחנו ב3, אז אני מתקן לך תפילה. תבקש מהשם, שהעיניים שראו ללב, שחמד ולקח את הרגליים לעשות עבירה, שהרגליים ילכו לדברים טובים, ושהלב יהיה מסור בידינו, ושהעיניים יראו מה שלא צריך, כדי שנהיה שמורים וכנועים וכפופים למלכו של עולם. זה תלוי באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים, נראה. אם אדם לא פגם בעיניים, אז הרגליים בקלות ירוצו למצוות. אבל אם הוא פגם בעיניים, אז כבר אין לו את העיניים בידיים, גם הלב לא בידיו. אז מה שנשאר לו זה לברוח מהעבירה כמו מאש, כמו שכהן אמר, קידושין ל"ב, מושכהו לבית, אם פגע בך מנוול זה, הוא כבר רוץ לבית המדרש, כי הוא ייקח אותך לנפה, ייקח אותך למגרש, ייקח אותך למחוזות לא רצויים. אז מה זה 1, 3, 2? מה איפה הלב? הלב הוא במקום אם השלישי. אחד יהיה שמור... נגיד ראית אישה? לא. תברח משם לפני שתביאו תמצא אותה. אם העיניים יישמרו כמו הנשר שבקלות רואה למרחוק, אתה תהיה קל לעצום אותם מראות ברע, אז אין מה לדון עם הלב. הרגליים חופשיות ללכת הלב הוא מקום שלישי, מה מגיע? הלב הוא מקום שני. לא. אבל אם העיניים שמורות, אין דיון על הלב. הבנת? אם העיניים לא רואות, הלב לא דופק לדברים לא טובים, אז הרגליים חופשיות ללכת למחוזות הנכונים. אבל אם העיניים חשופות, אז הלב מאבד את זה ודוחף למקומות לא טובים. אז בא דוד המלך ואמר, אם כבר אנחנו שמה, אדריכני בנתיב מצוותיך, כי אני לא שם. ואם זכית לזה, ועכשיו המלחמה היא בלב, את ליבי לדבותיך. ואם גם את זה זכית, ריבונו שלום, הייתי שם כבר, אני לא רוצה לחזור לשם. העבר עיניים יראות בשם. הבנת, דוד המלך תיקן לנו הוריד לנו סולם לבור כהן שנפלנו אליו. הוא תיקן את התפילה הפוך, באמת הדרך הפשוטה. כן, זה השחמט פה. אם הבן אדם שומר על העיניים, אז האיברים שלו חופשיים לעשות את מה שהוא צריך לעשות. אבל ברגע שהעיניים לא שמורות, אז אתה עכשיו במחלוקת יצר טוב ויצר הרע. אם העיניים לא שמורות זה 1, 3, 2? לא. אם 1 בידיים שלי, אז 3 בידיים שלי. אבל אם 1 לא שמור, עברנו ל2, אין לך את 2. לא. אם העיניים שמורות, כהנשר שרואה למרחוק בקלות, תעצים אותם בקלות מלראות רע, אז הרגליים פנויות לרוץ למצוות. כי הלב לא יכול. 1, 3. 2 זה אם הם ראו הלב רע, הרגליים הולכות לעשות עבירה. על זה דוד המלך אמר, אדריכני את ליבי עבר עיניים. תיקן תפילות למצבים שכבר הם בירידה. אמרנו שהדבר, הדרך כתיקונו זה 1, 2, 3. זה דרכה של העבירה. דרכה של העבירה. להישמר מהעבירה, אם 1 שמור, 3 בידיים שלי, רגליים. הם ירוצו לטוב. גם 2 אבל. אם העיניים שמורות, גם זה וגם זה. כן. אם אין מה לדון בלב, אם העיניים לא יראו לו. אל תראה לילד שלא ירצה. אל תראה לו שקנית לו את המתנה לפני יום הולדת, כי אם הוא יראה, הוא יחגוג את היום הולדת חודש לפני הזמן. או אל תקנה לו חודש לפני הזמן, או תחביא אותם. אם אין עיניים, אז גם... אם העיניים לא נחשפו... אין 2, יש 3. יפה. כי אתה לא משגע את המגרש הזה של... למה הוא חוזר לו 2? ברגע שאחד פתח, 2 לקח. 3 רץ. יש? הכל מתחיל בעיניים. לכן, רבי אהרון רטה כותב, היה קדשה בעיניים. הקדושה מתחילה בעיניים. אם לא רואים מה שלא צריך, לא דנים על מה שלא צריך, לא רוצים מה שלא צריך. הוא שואל למה הוא חוזר ל2 אחרי 3. לא, הפוך, כי זה כבר ברוורס. אם הוא ראה וחמד ועשה... לא, הוא לא ראה. הוא לא חמד. אז העיניים שמורות, אז הרגליים רצות בקלות למצוות. קלקה נשר, אז רץ כצבי. אם אתה קלקה נשר לשמור עיניים, אז אתה רץ כצבי לעשות רצון אביך שבשמיים. הבנת? אבל אם לא, צריך להיות גיבור כארי לחוף את הלב, לעבודתו יתברר. מה עם אז כנשר? מה אז כנמר? אז כנמר זה כלל בעבודת הבורא יתברך, זה לא ב1, 2, 3. זה אתה יכול להסביר? אז כנמר צריך להיות אז, איך הנמר בא לעולם, אתה יודע? לא. בילקוט שמעוני כתוב שהלוויה, כשהיא בעונת האיחום,
היא מכניסה את הראש שלה לתוך זבח של קוצים, ועושה קולות של חיזור. עובר חזיר בר, אומר מה אכפת לי, ועושה. והיא מתעברת מזה. הלוויה? כן. ומזה נולד הנמר. ולמה הוא נקרא עז שבחיות? כי הוא בא ממעשה של עזות. זה לא היה אריה ולוויה, זה היה חזיר בר ולוויה. ובאה המשנה ומלמדת אותך גם משורש העזות, כמו שכהן אמר בהתחלה. אפשר ללמוד גם לדברים טובים. אנחנו בהמשך של אורחות צדיקים אנחנו נראה שיש דברים טובים. לא להתבייש, להיות עז, לשאול את הספקות שלי בהלכה. לא להתבייש להגיד, אני מתבייש שישמעו אותי שואל שאלה מטומטמת, או לא במקום. תהיה עז ותעיז לשאול את אשר שאל ליבך לדעת את עבודת הבורא. זה לא תכונה של נמר אז, כי זה מידה. נשר... זה מידה. יש לו תכונה של... מידתו של הנמר היא עזות. הוא ירד לעולם ממעשה של עזות. מחיבור לא תואם. וכיוון שזה בא מגישה שכזאתי, החיה הזאת היא העזה ביותר. וממנה אנחנו לומדים להיות עזים בעבודת הקדוש ברוך הוא, לא להתבייש. ולעשות את רצון אבינו שבא, אפילו אם מלעיגים ומספקים ומטילים דופי. ואדבר עבדותיך נגד מלכים ולא אבוש. יש שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות עזים לקדושה, לשמור על העיניים, ושרגלינו לטוב ירוצו, וכן ירצון לומר.